PCOS, Polycystic Ovary Syndrome, אוקיי? זה מצב של שחלות עם ככה יותר ביציות, וזה מצב של חוסר איזון הורמונלי. אנחנו רואים הרבה סטיקים בשחלה, אנחנו רואים הפרשה מאוד גבוהה של LH, ולמעשה, שוב, אני חוזרת ואומרת פוטנציאל, יש הרבה סטיקים, אבל הם לא מבייצים, הם נשארים כציסטות, אוקיי? אז הסימנים לנשים שמגיעות אלינו עם PCO, זה באמת, רוב האנשים האלו מתקשות להיכנס להיריון, יש נשים באמת שיש להם מצב של אמנוריה, זאת אומרת, או ראשונית או משנית. הרבה פעמים האנשים האלה המון שנים קיבלו גלולות, איך נדבר על הטיפול, ואת כל הסימנים האחרים שאתם רואים, אין טעם שאני אקריא את כולם. ואנחנו כמובן מתייחסים גם לבדיקות דם ובדיקות הדמיה, וככה נותנים איזושהי הערכת מצב. הגורמים של PCO לא כל כך ברורים ברפואה המערבית. זאת אומרת, אומרים ש40% מהנשים זה מצב של גנטיקה, יש את כל הנושא של תנגודת לאינסולין, וכל הנושא של גם הסינתזה של האנדרוגן, המרצה של ייצור של אנדרוגנים בשחלות ובבלוטת האדרנל. הן מקבלות מחזור, מאוד קשה להם להגיע לזקיק מוביל שמבייץ כמו שצריך. אז מצב של מה שאני קוראת לו, אני לא יודעת אפילו אם זה, יש כזה מונח, ואני החלטתי לקרוא לזה ככה, זה עודף תגובה שחלתית. ולמעשה, אני גם מסבירה את זה הרבה פעמים למטופלות שלי, שהיכולת שלהם לבייץ קשורה לאיזשהו מנגנון ויסות במוח, והמנגנון הזה לפעמים לא בדיוק, אין לו את ה-fine-tuning, מה שנקרא, וההיפותלמוס הוא מושפע מגורמים רגשיים, נפשיים, ממתח, מכאב, כמו שאמרתי, ובקליניקה אנחנו נראה לא מעט נשים שהעבר הרגשי שלהם, אוקיי, עם סיפורים רגשיים באמת לא פשוטים, השפיע על השחלות שלהם, על תפקוד השחלות שלהם עוד מגיל צעיר. הרפואה המערבית לא מבינה את הגורמים לשחלות פוליציסטיות, ולכן הטיפול בדרך כלל מכוון לדיכוי הסימפטומים. יש נשים שזה עובד נהדר אצלנו, יש נשים שזה לא עובד כל כך טוב, ואלו בדרך כלל מגיעות אלינו. אז הטיפול התחזוקתי הוא בדרך כלל באמת גלולות למניעת הריון, שאז הן לוקחות אותו המון שנים, לא קיבלו מחזור בגיל 12, 14 או 16, מתחילים לתת להן גלולות, לוקחות את הגלולות באמת המון שנים, ואז בגיל 30 שהן רוצות להיכנס להיריון, אופס, מה קרה? דרך אגב, אלה אותם נשים, רציתי להזכיר את זה בהתחלה, שבגיל 12 כשהן מגיעות לרופא, אז הרופא גם אומר להם, דרך אגב, אני רוצה להגיד לך שכשתגיעי לגיל שתרצי להתחיל, זה פשוט היה חמוס, כשתרצי להגיע לגיל שאת רוצה להיכנס להיריון, יהיה לך קושי להיכנס להיריון. אז שלא לדבר על האספקט הפסיכולוגי של כל העניין הזה, שאותה אישה כל השנים האלה מסתובבת עם התחושה הזאת, שכשהיא תרצה להיכנס להיריון, היא לא תיכנס להיריון. וגם בזה אנחנו צריכים לפעמים ככה לטפל ולהתייחס. אז מבחינת השראת בייעוץ, בדרך כלל אותן נשים כדי לעשות השראת בייעוץ, הן מקבלות איקוקלומיל. יש נשים שהרופא הולך איתם לגונדוטרופינים. אני חייבת להודות שאם אני יכולה להתערב בטיפול של הרופא, ולפעמים אני עושה את זה מאוד בעדינות, יש רופאים שאני איתם יכולה להיות איתם בקשר טלפוני או בקשר של אימייל, אז אני יכולה להגיד לרופא מסוים שדווקא עם האישה הספציפית הזאת, אני מעדיפה שהוא לא ייתן לה איקוקלומיל. אני דווקא אשמח אם הוא כן ייתן לה גונדוטרופינים. כמו שאמרתי, רפואה משלימה, ואנחנו כן מחברים את הטיפול שלנו לטיפול המערבי. אוקיי, עכשיו, תופעות הלוואי בדרך כלל באמת אצל אותן נשים, זה באמת גם גדילה של השחלות, גם באמת מצב של ציסטות, כמו שככה הזכירו פה, וחוץ מזה יש לו עוד תופעות שונות לאיקוקלומיל, כמו שאתם רואים, רירית דקה, אוקיי, נושא באמת שמאוד מאוד חשוב לציין, זה גם מצב של ההפרשה בצוואר הרחם ובנרתיק, אוקיי, מתייבשת, וצריך לזכור, אם אמרנו יין ויאן, ואוקיי, והזרע הוא יאן, אז ההפרשה הזאת היא יין, וההפרשה הזאת היא למעשה המסוע של הזרע. וכשההפרשה הזאת מתייבשת, אז אין שום סיכוי שהזרע יגיע לאן שהוא צריך להגיע, כי אין מה שייתן לו את התנועה הזאת. ואלה מקרים שאני שוב, כמו שאמרתי, מתערבת, ואומרת לאותן נשים, תדברי עם הרופא, תגידי לו שיעשה לך חזרה, והרופא אז מקפיץ את הזרע, ככה משהו יותר למעלה, ומדלגים על המקום הקצת עוין הזה, לא נעים לי להגיד.